from a quarter. Shabbat. גם זו. שבת. בגדר. ואני רוצה לומר לך שהוא מהאנשים היחידים שהוא לא רוצה עלייה. הוא לא נותן לי לתת לו עלייה. אם אני רוצה עלייה, אני צריך לתת לו עלייה. אתה יודע, זה ברשימות של הכותל, הוא מתפלל מספר אחת. תודה רבה. אבל אני אומר לך, הוא לא נותן סתם את הכותל. אין טוריסט עלייה, רק לנשים. אין סתם. יש אנשים שמחפשים את הכבוד, את העלייה, אתה יודע, רק באים. תמיד מאחורי הזה, מה שאהבתי אצלו, אין שמחה, הוא לא מתפלל בכבוד. אין דבר כזה. חלום הוא מתפרס. השבוע לקחתי את איתי והוא לא יכל לבוא לחתונה, אז אני חושב שפספסתי את המתנה. אה, דרשת גם את המתנה? אתה חושב שפספסתי? לא, הוא הביא את המתנה. אני צריך לדבר. You brought a present, even though you didn't have it. Yeah, even if you didn't have it. He brings the envelope. He brings the envelope. He's Jewish. זה הבן אדם. זה הבן אדם. יש לו את זה. ואדמה, אנחנו פעלים ממנו כל יום מחדש, אוהבים אותו אהבת נפש, ואנחנו מאחלים שכולנו נחיה לאורך ימים ושנים עם צלילות הדת לבריאות הגוף והנפש. אמן. אתה לא ביקשת לי את זה, אני עושה את זה מהלב, ואתה יודע את זה. We love you, we miss you, and לאורך ימים ושנים טובות מתוך בריאות הגוף והנפש, בעזרת השם. Everybody together. Amen. בעזרת השם, להביא את משיח צדקנו מרב ימיים. תודה רבה רבה. פעם אמרתי לו, אתה זוכר בורק של הרב דרוק? לא, תקשיב, חבל, הזמן שלו מאוד קצור, סליחה. שלום.